שוב. מושרמבו שרד? מושרמבו! ועוד איכשהו שרד! אתה חושש שלא תקיים את הבטחתך ליקומו ולא תחסל אותי? תצטרך להיות קצת יותר חכם. יקומו לא יכולה לעזור לך עכשיו. תודה. לקומו לקחה איתה את הפרח בזמן ששכבה לנוח. איני יכול לשאת את המחשבה שתקוותך לשלום הייתה לשווא. עליי להמשיך להילחם. מושרמבו! אסור לי לאבד תקווה. למען יקומו. עליי להמשיך להילחם. למען שינזו ויקומו. איזה פתגם יש לכם כאן? כי עפר אתה ולעפר תשוב? מה דעתך על נמחץ לעפר? צורה את יקומו למצב של חיות מושהת. כשהמטאור של אננקורס פגע באנטרה, האנטרים מרדו והשמידו את המין האנושי כמעט לגמרי. דוקטור טצורו קיווה שגל האנרגיה שיפגע ביקומו יענה את התפקיד הזה בגורל האנושות. המגינים השממיים חילקו את כוחו של מושרמבו לשלושה, כי חשבו שמושרמבו מחולק יהיה מסוכן פחות אם ייכנע ללחשיו השטניים של אננקורס. הם הבטיחו את נאמנותו בכך מד קליל. מה? שיר מאוד מיוחד! אני לא יכול להביט בה. מה הטעם להציל את העולם אם לא הצלתי את יקומו? תוכנית הבאה! האופנוברים ממאדים. מתאים לי להיות יצירתי.